רבנו יונה כותב את זה בספר שערי העבודה. הוא אומר, לעולם לא ציווה הקדוש ברוך הוא אפילו את אברהם אבינו עליו השלום לעמוד בניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו. הקדוש ברוך הוא לא נותן לאדם ניסיון שהוא גדול עליו. זה בדיוק כמו שלא ייתכן שאבא יקרא לבן שלו בן 3 ויגיד לו רד רד למטה. מה אבא? פוסק תפוחי אדמה 50 קילו, תרים אותו הביתה. הילד שוקל 10 קילו, איך הרים 50 קילו? זה אבא לא נורמלי. הקדוש ברוך הוא לא ציווה מעולם על אדם להרים ולשאת מסע שאינו יכול לשאת אותו. לעולם לא. ויש כאן רבותיי ראייה ברורה בפרשת שבוע הזו. ואני רוצה להוכיח גם שתראה ותדע. תסתכל בפסוקים ואתה תראה את זה במוחש ותדע. שכאשר הקדוש ברוך הוא מצווה אותך זה רק לטובתך. ובואו נראה. התורה מצווה שכשיוצאים למלחמה אז... וראית בשביה יש את יפת תואר רשי אומר דרכם של עובדי כוכבים היה לקשט את אנשים במלחמה. ככה הם היו רגילים לעשות, להוציא אותם מקושטות למלחמה. חזל אומרים לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע. ראית בשביה אשת יפת תואר. חשקתה בה ולקחת לך לאישה, רבותה איש זו גויה. אשת אפילו אשת איש. יפה, יפת תואר וחשקתה בה. אפילו רק אתה בעצמך חשקת בה והיא לא יפה באמת ובשבילך היא יפה. הכל בסדר, קח אותה. אפילו שיש את איש, לא משנה. איך התורה התירה דבר כזה, ריבונו של עולם? לקחת גויה? להביא אותה הביתה? ומדובר פה באדם נשוי אפילו. הוא נשוי, ומי הולך למלחמה? בואו ותקשיבו איתי ביחד על מה התורה מדברת שזה בלתי אפשרי. מי היה הולך למלחמה? דורו של משה רבנו. מי הולך למלחמה? צדיקים או רשעים? פרשה קודמת. מה כתוב שם? ודיברו השוטרים אל העם לאמור. מי האיש הירא ורך הלבב? ילך וישוב לביתו, אה? ולא ימס את לבב וחבקי לבבו. על מי זה האיש הירא ורך הלבב? זה הירא מהעבירות שבידו. איזה עבירות? מי הם חוזרים מהמלחמה? על איזה עבירות? על עריות? על גנבות? על שודים? על מה אתה יושב אח שלי? אני שוד. אני זה. לא! סח בין תפילין של יד לתפילין של ראש. הוא דיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש. והוא גרם לברכה שאינה צריכה של דבר. צריך לברך על תפילין של ראש. לדעת הספרדים, צריך לברך על תפילין של ראש. כנזים במילה מברכים, צריך לברך פעמיים על ראש. כיוון שעשה ברכה שאינה צריכה, אז הדין הוא שאחד כזה לא יוצא למלחמה. למה? פן ימות במלחמה. בשעת סכנה מלאך המוות מקטרג, יש עליך עבירה אחת אתה בסכנה. אז מי הלך למלחמה? בואו נעשה חשבון, אנשים שאין להם עבירות. אין להם עבירות. הוא חושב, רגע, אני צריך להיות ירא ורך לבב, יש לי עבירות? אין לי. דורו של משה רבנו, ומי יוצא למלחמה? מי שאין לו עבירות? אתם תארים לעצמכם, אני אתן לכם דוגמה. מי נמצא במלחמה? בבא סאלי, ביעקב אבוחצירא. דוגמאות, אני אתן לכם דוגמאות קטנות, כי זה ודאי הרבה יותר מהם. זה דור של משה רבנו, אין לנו השגה בכלל, דור דעה. הרמב״ם, גדולי עולם נמצאים במלחמה. תראה לה אחד כזה שאנחנו מדברים עליו, התורה אומרת, תשמע, אומרים חזל לא דיברה תורה אליי כנגד יצר הרע, ראה הקדוש ברוך הוא, שאם הוא לא יתיר אותה, את האשת הזאת יפת תואר, הוא ייקח אותה באיסור. בואו נחשוב, מי ייקח באיסור? אלה הגדולי עולם האלה? כן. ירד הקדוש ברוך הוא לסוף דעתו של אדם וראה בתוך המלחמה בסיטואציה הזאת עם האשת יפת תואר אפילו גדולים יפלו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אסור! לא. זה אסור? אני מתיר. מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם. מור העולם עומד ועושה פה התרת נדרים. שרואים לכם, שרואים לכם, שרואים לכם. מחולים לכם, מחולים. אין כאן גויות. אין כאן עבודה זרה, אין כאן דרובות, אין כאן רוסיות, אין כאן בחלועות, הכל בסדר, קחו אותם. ריבונו של עולם, למה? למה? אסור! ראה הקדוש ברוך הוא שצדיקים לא יעמדו בזה, מותר. נכון, יש את הסדר, מה צריך לעשות? ואהבת על דוח ביתך, וגילך את ראשה, מחלוקת רשי, תוספות, מסך קידושין, איך הסדר, מה הסדר, מתי מותר, מתי אסור? טוב, אבל, ריבונו של עולם, מה ההיגיון? ההיגיון הידידי שבורא עולם ירד. כתוב שחזל, חכמים ירדו לסוף דעתו של אדם. אם חכמים ירדו לסוף דעתו של אדם, מה דעתכם? הקדוש ברוך הוא גם נמצא שם? אוהו, בורא עולם אומר חמודי, מותרים לך. וואי, אז מה אני לומד מפה רבותיי? שאם בורא עולם ראה משהו שהוא קשה וזה לא יכול להיות ישים, זה מאוד קשה,
אמרת ויתר גויים, אמרת ויתירה להם, חבר'ה מותרים לכם. ואם בכל זאת זה אסור, סימן שזה מצוין, שאפשר לעמוד בזה, ויותר מזה. ומה אתה חושב שאם השם יתיר את זה פה זה טוב? כאן ראיה תלמד, כל מה שהשם עשר זה לטובתך. כי תהיינה לאיש את הנשים האחת אהובה ואחת צנועה, כאן בסרוע כתוב שסופו לשנותה. ידידי, תדע לך, לקחת אותה מלחמה, אתה מת עליה? עוד מעט בבית אתה תמות ממנה. אתה תראה אותה, יבוא לך להקיא, וגילחה את ראשה. התורה נתנה פה גם פטנטים, גם איך לברוח מהיצר. קח אותה, התורה לא אומרת לו, קח אותה. אבל תעשה מה שאני אומר לך, גילחה את ראשה. בואי נה, כזאת יפה, תראה איזה שיער, כל הראש גלח. תראה איך היא תראה עכשיו, כמו דלעת. גלח. ועשתה את ציפורניה. וישבה בביתך, יושבת לך בבית, מאחרי הדלת, אתה פותח את הדלת, פוגש אותה, יוצא פוגש אותה, ובכתה את אביה ואת אמא. מי זה את אביה ואת אמא? למה אבא שלה מת, אמא שלה מתה? לא, אומרים חז"ל, בכתה את אביה ואת אמא, צריכה לבכות על העבודה זרה שלה. היא בוכה, בודה! אתה מסתכל, אתה פור עלייך יד נבלה, איזה בודה! מנובלת, רשעה! התורה נתנה לך את זה מצד אחד, מצד שני גם נתנה לך את האופציה לזרוק אותה החוצה. זאת אומרת, לא נלחם ביצר יותר מדי להתגרות, כך, יש לך פת בצלך, עכשיו זרוק אותה החוצה. התורה מבשרת לך, שאם לא תשמע, סופך לסנותה. כי תהיה לנו איש שתי נשים, אחת טובה ואחת צנועה. והתורה מבשרת לך יותר מזה, שאם לא תגרש אותה ולא תזרוק אותה, אז מה יהיה לה? כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, עתיד להיוולד לך ממנה בן סורר ומורה. שמעת? אז זאת אומרת שכשהוא אומר לך לא, זה לטובתך. רק פה אין ברירה, כי אתה לא יכול, כך! אבל תזכור מה אמרתי לך, אתה לא תצליח. תדע לך, יהודי וגוי לא הולך ביחד. שמה שהקדוש ברוך הוא אסר בתורה זה הכל אך ורק לטובתך. אל תנסה לחשוב שאתה יותר חכם ממי שברא אותך. אל תנסה לחשוב שאתה להיות חכם יותר ממי שאמר והיה עולם מנותן התורה. כשהוא אמר לך בתורה דבר, הוא אמר ויהי וציווה ויעמוד, זה הכל אך ורק לטובתך האישית. כל המצוות שאנחנו עושים. ויצוונו השם אלוקנו את כל הדברים האלה לטוב לנו כל הימים. ידעו לכם, מי שמקיים תורה ומצוות יש לו עולם הזה ויש לו עולם הבא. מי שלא מקיים תורה ומצוות אין לו לא עולם הזה ולא עולם הבא.